היו תראו, וקודם היה פה, לפני איזה דקה, היה פה שתי מכבי אש, יש פה שריפה, לא יודעת, אין עשן, מישהו עושה משהו עם גז, תראו כמה אנשים. והנה עכשיו המשטרה שהלכו לפני איזה דקה או משהו, הם עברו פה לפני דקה, בבניין של רווחה של אמא שלנו, זה וואו. מישהו פציץ משהו של עשן, שוב כולם חוזרים לבתים, אבל כלום פה לא נגמר, לילה ממשיך ויהיה ארוך. לפני כמה דקות היה פה מכבי אש, ושלום עליכם, מה אני אגיד לכם? רגע, אני מגדילה את זה. עכשיו בואו לשם שתי משטרות, הנה באה עוד משטרה.